זו דירה שבתוך הבית, סביב 3 חלונות, היה רטיבות שחוזרת על עצמה. בשלב הראשון הסתכלנו מבחוץ וראינו שהאיטום בין האלומיניום, בין החלונות לקיר, היה נראה תקין ברוב החלונות, אולי בחלון אחד לא. מה שעוד ראינו זה שיש פס איטום שמישהו עשה לאורך כל הגליפים של החלון, האיטום הזה היה נראה גם תקין, אבל הוא לא עזר. אז התחלנו בפירוק של הפינות, לראות מה קורה, לפתוח קצת, וגילינו שיש שכבה מאוד דקה של צמנט של איזה 2 מילימטר, 3 מילימטר, ומתחת לזה הכל בנוי מטיח גבס שכולו כבר התפורר. טיח גבס כמובן לא מיועד לתנאי חוץ, הוא רק לפנים, ושהוא נרטב הוא הופך כמו להאבקה כזאת אחרי שהוא מתייבש, ממש מתפורר. אז התחלנו בהסרה שלו, הוא בעצם תפס את הפינה, פירקנו את הפינת טיח שהייתה שם והסרנו אותו, וזהו, ואז ביטלנו בחדש מטיח צמנטי. כמובן שאחרי פירוק הפינה תאמנו גם את המסגרות אלומיניום כמו שצריך, ויישמנו שליך אקרילי. זהו.